לגמרי. תכירו את דנה ועמית. בוקר טוב לכם. עמית, כמו שאפשר לראות, הוא חרדי, ודנה היא חילונית. והקט שהוא שם זוג כבר 16 שנה. דרך אגב, כשהם הכירו קורין, כן. המצב לא, לא היה כזה. חזרת בתשובה לפני עשור? כן, 10 שנים עכשיו, אז חזרתי בתשובה, ברוך השם. ומה, זה היה ככה? ככה תיארת את זה בתחקיר. ממש ככה. הוא תוך חודשיים מהכי חילוני שיש עם קלווין קליין וחולצות ורודות לכזה. פולו, זה לא ממש. פולו, סליחה, מי אומר לכם קלווין? אז בוא נחזור רגע לרגע שזה קרה. הוא בא ואומר לך, מה, גיליתי את אלוהים, אני רוצה לחזור בתשובה, יש ילדים בתמונה. או שהוא שואל, את מצטרפת? כן. מה קורה באותה נקודה? קודם כל היו לנו שני ילדים. היה לנו ילד ושמונה תשיעיות, ילדה ושמונה תשיעיות, זה חודש לפני שהבן השני שלנו נולד. כן, אני הבנתי ש... כמו שאמר, שיש השם בעולם, ואז מבחינתי זה היה ברור שאנחנו הולכים ביחד. אבל... אז כן, זה היה האם את מצטרפת או כמו יותר נכון, היה לי ברור שהיא מצטרפת תוך רגע. קדימה מסתערים. אבל היא לא. נכון. אני ממש לא, וההפך, אפילו לקחתי את זה מאוד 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 קשה. נראה לי זה בלשון המעטה, עוד המאודים האלה. אני מגיעה, שנינו מגיעים עם משפחות מאוד חילוניות, אפילו קצת כאלה שלא כל כך אוהבות דתיים ודת. ופתאום, הוא גם מיד הודיע לי, באותה שנייה שהייתה לו את ההערה הזאת והוא החליט שהוא חוזר בתשובה, הוא גם מיד הודיע לי שהוא הולך להיות חרדי. זאת אומרת, אפילו לא יכולתי להתנחם בזה שזה יהיה אולי איזה כיפה מדי פעם כזה. וזה התחיל ממשבר מאוד מאוד גדול, זאת אומרת, אני מבחינתי ממש עברתי איזושהי תקופת אבל קשוחה. את גם בהיריון בתקופה הזו? אני ילדתי תוך כדי שהוא מבין מה קורה לו, שבואו, אתם מבינות מה זה הורמונים ולידה, ועברנו יבשת, גרנו בארצות הברית ובדיוק חזרנו לארץ בלי קשר, בכל מקרה התכוונו. אז תעברי יבשת, תלדי ותתחילי לגדל בעל מתחרד. היו מחשבות על גירושין? דיברתם על זה? כי זה לא כל כך אופייני זוגות שחיים ככה, אורח חיים כל כך שונה באותו בית. אז אני חושב שקודם כל, באמת אנחנו לא הכרנו אף זוג כזה באותה תקופה. היום זה הולך והפך להיות, לא יודע, נחלת הכלל, אבל אנחנו מכירים הרבה זוגות כאלה. באותו זמן אני מצידי, דווקא מצד האמונה הפוך, הקשר הזוגי רק התחזק בעיניי מאוד. פתאום, אחרי שנים, כמו שתיארת, אחרי 6 שנים שאנחנו ביחד, כמה שנים נשואים, 2 ילדים, המשפט הראשון שאמרתי לאשתי, כשהבנתי שיש, כאילו, הבנתי איזושהי הערה, לא הבנתי אפילו מה אני מבין, אמרתי לה, את יודעת? רק היום אני יודע שאת שלי ואת תמיד תהיי שלי. כאילו, לא יודע אפילו מאיפה המשפט הזה בא לי, זה לא היה באיזה לימוד של תורה. איזושהי התעוררות פנימית, העיר אותי דווקא אליה. אבל אצלכם, מבחינתכם, היה ברור שאתם עושים את הלוחמה הזו ונשארים ביחד? לא, ממש לא, אני עברתי, עמית היה... כמו שהוא היה באמת, כמו שהוא מספר, כמו שהוא היה באורות של האמונה, הוא גם התמלא באהבה עוד יותר מטורפת אליי מלפני, והיה לו ברור שאנחנו נעבור את זה ויהיה בסדר, ואני עברתי הרבה עליות וירידות בתוך זה. זה גם צריך איזה שהם שינויים מבחינתך, כשרות, מצוות, להפוך את הבית. תמיד, אני נשואה גם לבחור שמגיע במשפחה חרדית, ותמיד החילונים יש איזו תחושה ש... כאילו, זאת האמת, אנחנו צריכים לעשות יותר ויתורים, כי אין מה לעשות, הדעת כוללת הרבה יותר איסורים, אז בחתונה שלי הייתי עם סמלה צנועה, והיה חלק בהפרדה, כי אין מה לעשות, כי לחילונים זה לא מפריע, אבל לדתיים זה כן מפריע. כן. אז איך את מתמודדת עם זה? כי הוא צריך, הוא דורש ממך יותר ממה שאת דורשת ממנו. אז זה התחיל מזה שפשוט הייתי אומרת לא על הכל, כי אני חילונית ואני פמיניסטית, ואתה לא תגיד לי מה לעשות, וככה הבית שלנו נראה. זאת אומרת, זה היה נורא. אני נורא הייתי חילונית ופמיניסטית, ולא רציתי שהוא יגיד לי מה לעשות, אבל היינו אומללים, והילדים היו אומללים, וכל הסביבה שלנו הייתה אומללה. ולקח לנו איזה שנה להבין שאנחנו צריכים עזרה, ואז מצאנו, חיפשתי בנרות, ובסוף מצאנו איזושהי סדנה, שזה מדהים לגלות שיש דבר כזה, אבל עמותה שנקראת התקשרות זוגית, שעושה סדנאות לזוגות שאחד מבני הזוג דתי והשני לא, יש שם דרך אגב גם הפוך, אחד מבני הזוג חזר בשאלה והשני לא, והם פשוט הצילו לנו את המשפחה, זאת אומרת, הם נתנו לנו את הכלים, דרך אגב, להסתכל על זה קצת אחרת מאיך שאת מציגה, ולהבין שזה לא ויתור, זה בחירה. זאת אומרת, אני יכולה לבחור איך הבית שלי יתנהל. הוא יכול שיהיה בית כשר ושאני לא אוותר, כי אני יכולה לאכול מה שאני רוצה. ועדיין לשמור להם על הכשרות. ובעצם היום גם הילדים הם שומרי מצוות, וזה קצת... זה מקשה עלייך כאימא את ההתמודדות לפעמים? אני חושב, דרך אגב, מבחינה הזו שאני עונה פה, אני חושב ש...
בהתחלה חינכו אותנו הרבה פעמים להגדיר בצורה דיכוטומית, שחור, לבן, גבוה, נמוך, דתי, חילוני. אחרי הריבים שלנו בהתחלה, למה את לא עושה כמו שאני רוצה? למה אתה, זה, מאיפה, איך את לא מבינה, איך את לא רואה? והיא אומרת, אתה לפני רגע היית כמוני, על מה אתה מדבר? פתאום, כשהתחלנו לדבר ולתת כבוד אחד לדעה של השני, ולהכיל את העניין הזה, ולהגדיר שאנחנו רוצים שיהיה לנו בית שמח, ולפי זה להחליט את ההחלטות שלנו בבית, אתם רואים שאנחנו בכלל לא חולקים על רוב הדברים. זאת אומרת, יש דברים שאני אקרא להם מצווה, והיא תקרא לה זה, זאת אומרת, ועל דברים שאנחנו כן, אז נותנים כבוד, ומכילים את ה... ומנסים למצוא מציאות שאף אחד לא מרגיש שהוא מוותר. אבל בכל זאת, הילדים הולכים לחינוך דתי, והם לומדים שם שלא יודעת מה, לחלל שבת זה אסור, וללכת לא צנוע זה אסור, ואז הם רואים את אמא עושה דברים שהם לומדים שהם אסורים. אני חושבת שיש תפיסה של החינוך הדתי קצת לא מדויקת. את צודקת שהם לומדים, הם לא לומדים את זה ככה, הם לומדים הפוך. הם לומדים איך לשמור שבת. הם לא לומדים לכעוס על מישהו לחלל שבת. כלומר, אין לך איזשהו קונפליקט מולם? לא, ממש לא. קודם כל, כל ההחלטות בבית הן החלטות מאוד משותפות ומאוד מכבדות. אני לא אתחיל לפתוח את כל המשנה שלי לגבי חינוך, אבל אני מראש, יש לי בעיה עם החינוך המיינסטרים החילוני, דעה לגמרי שלי. אז אני כן חיפשתי חינוך, אין לי טלוויזיה בבית, בלי קשר לחזרה בתשובה שלו, אני מאוד נגד מותגים, זאת אומרת, מראש חיפשתי חינוך, ששם יש לי הרבה תשובות לזה, דרך אגב, בחינוך הדתי. שמתאים לערכים שלך. לערכים שלי שהם בכלל חילוניים, ואם הילדים למשל יחליטו יום אחד שלא להיות דתיים, זה בסדר מבחינתך? אני לא חושב שיש לי בחירה בנושא הזה. אני חושב שגם במשפחות הכי חרדיות, לפעמים הילדים מחליטים, ששני ההורים חרדים, והילדים מחליטים שהם לא, ואין כל כך מה לעשות עם הנושא הזה. זאת אומרת, אני נותן את המשנה שלי, כלומר, מה אני חושב, איזה ערכים אני דבק בהם, אוהב את השם ושמח בזה, ואני חושב שאני מקווה בשבילהם שהם ידבקו בזה, אבל אם לא, אני אוהב אותם, בהם אני ודאי דבק, ואותם אני ודאי אוהב, לא משנה מה ההחלטות שלהם. אתם ממש מעוררי השראה, אני רוצה לשאול אתכם, יש לכל אחד בלב איזו משאלה קטנה, שהוא יצא בשאלה או שהיא תחזור בתשובה, אתם עדיין רוצים לשנות זה את זו? אז הנה, גם פה מצאת, עלית על עוד פער, כי אני תמיד יש משאלה בלב שאני אחזור בתשובה, ואני... היא לא רק בלב, היא יוצאת בתפילה איזה 3-4 פעמים ביום. פשוט לא לידי, כדי שאני לא אתעצבן, אבל... השקיע בזה מאמץ. אבל אני... חד משמעית, גם בעזרת השם, מי מהצופים שרואה, דנה בת אביבה, תשובה שלמה, בעזרת השם. אבל אני יכולה להגיד ההפך, דרך אגב. לא רק תציעי לי שהוא יחזור, אלא תוסיפי על זה $1,000,000, ואני לא לוקחת. כי החזרה בתשובה של עמית לוותה בעבודה פנימית מאוד מאוד אמיתית, והוא אבא הרבה יותר טוב ובעל הרבה יותר טוב ממה שהוא היה. וואו, בוא נעי עכשיו, סליחה, אבל מה שאתה אמרת, היא אישה ראויה להערכה. אני לא יודעת אם אתם נגיד יודעות. היא אישה ראויה להערצה, לא להערכה. ממש. דרך אגב, מכילה, אם לא הובנתי, אני אוהב אותה בצורה קיצונית. זה כל כך הובן, וזה כל כך ניכר. לא, ואני גם לא מצטער על דקה אחת שאנחנו חיים ככה. אני חושב, אני מתפלל בשבילה שתזכה להכיר את השם, כאילו, במובן הטוב שלו, ואני חושב שהיא גם מכירה במונחים פנימיים יותר. האהבה שלכם אחד את השני היא מקסימה בעיניי. מדהים. תודה, ממש. תודה רבה. טוב, שיהיה לכם רק טוב. נכון. אמן, גם לכם. תמשיכו ככה. כל עם ישראל, בריאות שלמה. אמן.